פרשננו שמעון ריקלין, אתה מביא לנו בפרסום ראשון כי אין דרישה רוסית להפסיק לתקוף בסוריה. כן, אני רוצה לנסות לעשות סדר טיפה באירועים, כי אנשים קצת מתבלבלים וחושבים שהתקיפה האמריקאית שצפויה, אם תהיה או לא תהיה, היא זו שעלולה לצאת פה את האזור. זה לא הסיפור. הסיפור הוא אסקלציה, הידרדרות בין ישראל לאיראן, כאשר איראן הודיעה שהיא תגיב, היא צפויה להגיב, זה אורחה במערכת הביטחון, וישראל תמשיך לנסות לתקוף יעדים של איראן בסוריה, וזה עלול להוביל להתנגשות, כאשר מקורות בכירים חושבים שזה המצב, לשם אנחנו הולכים. זה לא קשור לתקיפה שתהיה או לא תהיה של בעלות הברית על סוריה. זה דבר ראשון. בניגוד למה שפורסם, אנחנו מפרסמים היום, שבניגוד למה שנאמר בישראל, שפוטין כעס על עצם התקיפה של נקודות איראניות בסוריה, זה לא הסיפור, הוא לא ביקש להגביל את זה גם, הוא רוצה להיות מעודכן. הוא השריף בשכונה, הוא רוצה לדעת מה קורה, הוא לא רוצה להיות מופתע, זה הסיפור כן. המרכזי. לא הייתה בשום שלב בקשה מהנשיא פוטין, מראש הממשלה נתניהו, להפסיק את התקיפות בסוריה. ברור לו שישראל תמשיך לעשות את זה, הוא רק לא רוצה להיות מופתע. אוקיי, וראש הממשלה בנימין נתניהו העביר אתמול בנאומו ביד ושם מסר לאיראן. הנה. ההסכם שחרר את המשטר האיראני מכבליו, ומאז הוא תורס מדינה אחר מדינה. בדומה למה שקרה באירופה בשנות ה-30. יש לי מסר לשליטי איראן. אל תעמידו במבחן את נחישותה של מדינת ישראל. כתבנו הצבאי נועם אמיר בישראל, מאוד מודאגים מתקיפה אפשרית. כן, אין ספק שכשהאיראנים מאיימים, אז אין ספק שצריך לקחת את האיום הזה ברצינות, ועוד אחרי הדברים ששמענו עכשיו של ראש הממשלה, מפרסם היום סוכנות ידיעות מאוד מאוד אמינה באיראן, שאלי שירזי, שהוא יועצו הבכירי של מנהיג איראן, אלי חמינאי, שמאיים אם ישראל תתקוף, תל אביב וחיפה ימחקו מעל פני אדמה. עכשיו, זה לא איום שאנחנו לא יכולים לקחת אותו ברצינות, ובהחלט בישראל מסתכלים על המרחב המזרח תיכוני החדש הזה, ומבינים, נכון, ריקלין אומר שהתקיפה בארצות הברית אין לה קשר אלינו, גם את זה אמרנו אתמול בערב, וזה באמת נכון, אין שום קשר אלינו, ישראל צופה מן הצד, משתדלת לא להתערב, אבל לצד כל הדבר הזה צריך להגיד, צריך גם להתכונן. אגב, היום בחיפה למשל, הורה ראש העיר יונה יהב, לרענן נהלים, לפתוח מקלטים, לראות שהמערכות פתיחה אוטומטיות עובדות והכל בסדר. לא שמכניסים אחר את האזרחים לחדרים מוגנים, אבל כן, כן צריך להבין שהסיפור הזה יכול מתישהו להיות חלק מאיתנו. הלכנו אגב, הלכנו וראינו בזירה אחרת, זירת לבנון למשל, את העבודות בגדר, ויש תמונות מדהימות שאנחנו מפרסמים, המנופים עובדים מול חיזבאללה, חיזבאללה מגיע עד הגדר ואפילו מטריס, וישראל ממשיכה לבנות את המכשול הזה, כי בישראל מבינים שמה שמשליך מסוריה כן. יכול גם להשליך מלבנון, והלכנו לשאול באמת ראשי רשויות ממעלות, מכפר ורדים, יושב ראש פורום קו העימות, האם באמת הם נערכים לזה? בואי נשמע את הדברים שהם אומרים לנו. הרשויות בצפון מוכנות הרבה יותר מאשר היו אי פעם לאימות. אנחנו למעשה, אם צריך לתת ציון, אנחנו מוכנים בצורה מושלמת ל-2006. יחד עם זאת, יש פערים גדולים מאוד שאנחנו חייבים להתייחס אליהם. הממשלה מכירה אותם, שר הביטחון דיבר עליהם. המכשולים האלה, בעיקר, הפערים האלה, הם בעיקר בנושאים של מיגון ושל הערכות של משרדי ממשלה לתת מענים לתושבי הצפון בזמן אימות. אצלנו המקלטים מוכנים, חדרי ביטחון, כל עובדי עיריית מעלות תרשיחא יודעים בדיוק את המצב שלהם. יש לנו מקלטים שמחר בבוקר יכולים להיות פתוחים ולקלוט מיד אנשים. אני רק קורא לתושבי כל קו האימות, אלה שגרים בבתים רבי קומות ויש להם מקלטים שלהם, תכינו אותם, לא צריך לחכות. אנחנו לא מודאגים, אבל אני מקווה שהצד השני יבין שלא כדאי לו לצאת למלחמה.